טוב, מזל טוב, מזל טוב, יש לנו חתן וחתן חלק, ברוך השם, אנחנו נמצאים פה ליד שערי רחמים. שערי רחמים, אמנם המבנה הזה לא כזה עתיק, אבל הוא נבנה על מבנה שכבר הכפתור הפרח, רבי אשתורי הפרחי, מציין לפני כ-700 שנה, שהוא רואה את שערי רחמים. וכתוב בפרקי דרבי אליעזר ששלמה המלך עשה שני שערים בהר הבית לחתנים ולהבדיל לאבלים לא עלינו, כי עם ישראל גומלי חסדים, וככה כל מי שעולה להר הבית לבוא לעבוד את השם, להתפלל, יגמול חסד ויברך את החתן, ינחם את האבל, וזה הגמילות חסדים שיש בעם ישראל. אז קודם כל, למדנו מכאן דבר משמעותי, שבעצם לברך מישהו זה לגמול חסד, כן? אתה מתפלל על מישהו, זה אפילו, זה חסד, הוא לא יודע, כשהוא לא יודע זה ממש מתנת חינם, כן? זה כאילו חסד כזה, כן, חסד של אמת, שאומרים כאילו על... אז אתה בא, מתפלל על מישהו, מקום שהוא שער השמיים, שהקדוש ברוך הוא קרוב לקבל את התפילה, אז זה חסד גדול. אז כל מי שמגיע לפה וזוכה לבוא לברך את החתנים, אז הוא זוכה במצווה גדולה, שכאמור כבר נתקנה על ידי שלמה שבנה את המקדש, שהוא אומר שזה היה כאן. אז הכפתור הפרח אומר שמסתבר ששני השערים שבנה שלמה זה השערים האלו, שערי רחמים. כי יש פה כזה שני שערים, זה נבנה כנראה על מבנה עתיק יותר, שבעצם היו פה שני שערים, והיה מקום מיועד, ככה שידעו כל מי שעולה לברך ולשמח. אז זה דבר גדול. אנחנו בפרשה שלנו, פרשת נוח. פרשת נוח, אתם יודעים שכולם שואלים, כתוב, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. אז צדיק בדורותיו זה מעלה איזה שאלה. תגיד, איש צדיק תמים היה בדורותיו. אז כמובן, רש"י יודע, כולם מכירים, רש"י מביא דברי חז"ל, שנחלקו בזה רבותינו. האם זה בעצם רומז איזה שבח מיוחד, או ההפך, כן? בדורותיו, אפילו בדורותיו הוא היה איש צדיק תמים גבעד, בדור כזה שהשם ירחם, הגיעו למצב שצריך אין ברירה אלא להביא מבול לאקצה, כן? אז, ואפילו בכל זאת הוא שמר את עצמו והיה צדיק, שזה אפשרות אחת לקרוא את הפסוקים, אפשרות אחרת כמובן הפוכה. בדורותיו, עד שהצדיק יחסית לדור שלו, שהוא עם כל הזוהמה שהיה שם, הוא הצליח לשמור את עצמו, יחסית לדור שהוא היה צדיק. אבל אם הוא היה בדור של אברהם אבינו, לא היה נחשב לכלום. כן, אז סבי עליו השלום, הרב משה בוצ'קו, הוא תמה, הוא שאל, מה זאת אומרת, יש דורשים אותו לגנאי, ריבונו של עולם, אם יש לך אפשרות לדרוש לשבח, והתורה מעידה, איש צדיק, תמיד לא אותו, למה לדרוש לגנאי, ריבונו של עולם? למה לדרוש לגנאי? בכלל יש לנו מצווה, מהתורה, לדון לקו זכות, כן? כן, אז מה? אם יש לך אפשרות לדון לשבח, אז למה לגנאי? ונראה לי שיש פה בעצם אמירה מאוד מאוד יקרה. למה יש דורשים לגנאי? כי בעצם, חזרנו לנו, תיזהרו שלא תחשבו שמספיק להיות צדיק כמו נוח. לא. כן, למה? כי נוח, הכין תיבה, שמר על עצמו. אבל אברהם אבינו לעומת זאת. מסר את הנפש. דקה נוסע. עלה. אנחנו קצרים בזמן, עלה.
בבקשה. הלאה, למה ככה? תתקדם, הרב ישר, כי אין זמן. יש זמן, זה לא נכון. למה דורשים לגנאי? כי באמת, יהודי זה מסירות נפש של נתינה. יהודי זה מסירות נפש של גמילות חסדים. יהודי זה מסירות נפש של לתקן העולם במלכות שדי. ולכן יש רבותינו שדורשים לגנאי, אל תהיה נוח, תהיה אברהם, יצחק, יעקב, תהיה גומל חסד, תהיה במסירות נפש למען תיקון עולם, למען השראת שכינה, כמו בית הנפש שרסו בחרן. וזה העבודה הגדולה שלנו. לרומם את העולם כולו, לא רק לדאוג לאיזה טבע, וזה העבודה של המקדש. המקדש הוא היה, והוא יהיה בקרוב, מגדל אור לכל העולם כולו, לתקן עולם, כן, זה מציון, תיקון משפט, תיקון עולם, תיקון הצדק והיושר, אין עם גדול, גדול וקדוש הגוי, כן, קימי אלוהים גדולים, אשר לא, אלוהים קרובים אליו, כדונה למכון קוראינו אליו, שזה העבודה שלנו, שנזכה בעזרת השם להמשיך את האור הזה, את העבודה הנפלאה הזאת של המקדש, של עם ישראל, להביא אור וגאולה, וזה העבודה, שזה אנחנו עולים להר הבית, כן? בשביל להביא לתיקון עולם, לתיקון שלם, תיקון גדול. בעזרת השם נזכה מתוך שמחות ושמחה גדולה וגמילות חסד גדולה בעם ישראל, מתוך שמחה וטוב לבב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.